שלום רב לכם, מליאת הכנסת תתכנס בעוד כחצי שעה, אנחנו כאן. אז בואי נציג גם את איברהים אבו-שינדי, שלום לך. שלום. מנכ"ל שותף של הפורום להסכמה אזרחית בין יהודים לערבים, מנהל המרכז הקהילתי ערבי-יהודי ביפו. נכון. בשורה יצאה היום מהכנסת? העניין הוא בעצם להעלות לחבר הכנסת את הנושא של מודעות וסובלנות בכלל בתוך החברה הישראלית. לצערי הרב, היום בנושא של סובלנות בחברה הישראלית אין כמעט השקעה ממשלתית. פעם הייתה יחידה דמוקרטית בדו-קיום במשרד החינוך. עזוב, אין דוגמה אישית, אתה מדבר על השקעה ממשלתית? לא, אבל אני אומר פעם, צריכה להיות השקעה ממשלתית, כי אנחנו חברים ב-OSC, שזה ארגון השני בגודלו באירופה, שעוסק בנושא של סובלנות. מדינות באירופה משקיעות מאות מיליונים של יורו בנושא של קידום רב-תרבותיות, וקידום חברה רב-תרבותית, וקידום רוב, מיעוט ורוב. פה בכלל בנושא של מדינת ישראל משקיעים יותר, ואני רוצה להגיד שהיום כל העמותות שעוסקות בדו-קיום וסובלנות, בכלל במדינת ישראל בין יהודים וערבים, זה עמותות פרטיות שמגייסות כספים מחוץ לארץ. כמה כאלה יש? יש בסביבות 150, אבל אם אנחנו ניקח את כל התקציבים שלהם ביחד, זה לא קונה אפילו חצי מטוס. אז מדינת ישראל מעדיפה להשקיע יותר במטוסים ובטנקים ופחות בנושא של קירוב לבבות בין יהודים וערבים. ואנשים לא מכירים אחד את השני. אני אתן דוגמה, אני כערבי לומד בבית ספר יסודי. בכיתה א' אני לומד עברית, אני לומד ספרות עברית, שרניחובסקי וביאליק, אני לומד תנ"ך כי אני מחויב ללמוד תנ"ך כדי לקבל תעודת בגרות, אני לומד תולדות ההיסטוריה היהודית והציונית, אבל מצד השני, הילד היהודי בכלל לא לומד, הילד היהודי רואה את הערבי כמשהו שאיום, הילד היהודי רואה את הערבי כמשהו ששונא אותו ופוחד ממנו, וזה נושא שבעייתי, ואנחנו צריכים לגשר על הפערים. אני אומר עוד פעם. מה נגיד לך, 60 שנה הדברים פחות או יותר התנהלו ככה, איך מתחילים לעשות את פריצת הדרך אם בכלל? זה הפעם הראשונה שמציינים את היום הזה בכנסת, ואני חושבת שזה צעד ראשון לשינוי שמובילים ארגונים חברתיים אל תוך הכנסת, שינוי בשיח, שינוי בטרמינולוגיה. שינוי בנקודת המבט, התייחסות אחרת לסוגיות שקשורות לביטחון, שיקוף של נקודות מבט נוספות על הביטחון שלנו על ציר רחב יותר, של ביטחון חברתי, ביטחון כלכלי. אבל אני שואל שוב, את עומדת בראש השדולה, לא ציינתי, זה בראש השדולה. יחד עם אפו גבריה, ידידי דוקטור גבריה, אנחנו עומדים בראש השדולה וממשיכים. לקידום יחסי יהודים וערבים. ואני שואל אותך, תראה, צריך איזושהי נקודה שתהיה נקודת משמעותית לפריצת דרך. כיוון שאנחנו נמצאים גם בעידן לא פשוט מבחינה ביטחונית, ובעניין הזה אי אפשר להתכחש לעניין הזה, וגם הרבה מאוד דעות קדומות שעוטפות את העניין הזה, ולא לכולם יש בסיס אמיתי. וזה בדיוק המקום להתחיל את הדיון הזה, דווקא מנקודה שהיא פחות נוחה לכולנו, גם אולי מבחינה ביטחונית והיחסים שלנו עם שכננו. צריך להתחיל בכסף. צריך להתחיל בשינוי בתודעה הציבורית. והתייחסות לנושא הזה מנקודת מוצא אחרת. וכמובן שינוי במאזן התקציבים, אין ספק שצריך להקציב יותר תקציבים לחינוך לדמוקרטיה, חיים במדינה דמוקרטית, יש כאן באמת שוויון אמיתי בחברה הישראלית, ילד בדימונה וברעת, יש לו שוויון הזדמנויות אמיתי כמו ילד ברעננה וברמת אביב, זו שאלה חברתית רחבה. איך עושים את זה? צריך לעורר את הנושא הזה לדיון בזירה הציבורית, צריך לעורר את הדיון הזה בכנסת, ולא רק יום לציון הסובלנות בכנסת, ובזה יסיים הדיון. הנושא הזה צריך לחלחל לוועדות, לוועדת החינוך, לוועדות נוספות שיש דרכן ובאמצעותן אפשר לחולל את השינוי הזה. אני אומר פעם, קודם כל זה חשוב מאוד שיש את הדיון היום. אני חושב שזה פעם ראשונה מאז קום המדינה שיש דיון על נושא של סובלנות בחברה. כי אתה יודע שבכנסת בדרך כלל הדיון בין חברי כנסת יהודים לחברי כנסת ערבים אף פעם לא נגמר, לא אף פעם. לרוב לא נגמר בהסכמה. זה בדיוק המקום שלנו, לחולל את השינוי ולומר שאפשר לנהל שיח אחר. וצריך, עוד פעם, צריך להשקיע משהו לטווח ארוך. אני זוכר פעם משרד החינוך הכריז על שנה כשנת השלום. וזבנג גמרנו, אחר כך היה שנת הסובלנות, שנת הכבוד, כל שנה זה משהו אחר. אני חושב שצריך להשקיע בזה כסף, אני חושב שצריך לראות את זה בראייה ארוכה ולא מפגשי חומוס גפילטע פיש. חומוס טרטאים מפגיל תפיל, אבל לא מפגשים כאלה, אלא באמת משהו, תלוי אני את מי שואל, אבל זה משהו שצריך להיות באמת לטווח ארוך, ומשהו כן להכיר, כי אני מאמין, אני עוד פעם מאמין. אז אני חושבת איך בקטן עושים את זה, כי לך יש ניסיון מעשי, לא רק ניסיון הצהרתי. אני אומר פשוט, אני אתן לך דוגמה עם אתיופים, אני ניסיתי לקדם פרויקטים שותפים מאתיופים, אז האחראי על אתיופים שם ביאף אומר לי, תשמע איברהים, הם לא יודעים מה זה, באו עכשיו עלו, לא יודעים מה זה, שדברים מודרניים, לא יודעים מה זה מכונת כביסה וזה, אבל שונאים ערבים. תשמע, אתה יודע על מה אתה מדבר? אני אומר פעם, בנושא של, אנחנו כמרכז פתוח משמונה בוקר עד עשר בלילה יום יום, כאשר אנחנו פעילים בתחומים שונים של נשים וילדים ובתי ספר, זה משהו שכל הזמן אנשים צריכים אותו. חברי כנסת הערבים הם שגרירים של הדברים שאתה מדבר עליהם. חברי כנסת, חלקם כן, חלקם לא, אני לא נכנס לאג'נדה הפוליטית של כל אחד, יש כל אחד יש לו את האג'נדה הפוליטית שלו, אבל אני חושב שזה משהו שכן אפשר, זה משהו שכן אפשר לעשות אותו,
אני אומר פעם, זה גם נושא של משקעה כספית, אבל גם נושא של רצון פוליטי ומוכנות פוליטית לעשות את זה. עד כמה הייתה השתתפות פעילה של חברי כנסת? הגיעו חברי, כשאני הגעתי לדיון, אז היו חברי כנסת, אבל חברי כנסת ערבים, חנין זועבי, ו... הגיעו אחר כך עוד, הגיעו לאיזה 10 או 11. לא בודקת רק את הנוכחות של חברי כנסת ערבים, אני שואלת גם חברי כנסת יהודים. גם דני בן סימון הגיע, ואני, שוב, הגיעו ג'ומס, והגיעו חברי כנסת נוספים. ואני חושבת שצריך להביא את הדיון הזה הן על הכנסת. ולהשפיע על מערכת החינוך, בעצם אנחנו יכולים באמצעות חקיקה, עלת הצעות לסדר. תראה, כל שר חינוך בא, ויש לו אג'נדה משלו, ואחד מוחק את הקו הירוק, והשני מחזק את הקו הירוק. אנחנו לא מדברים על הקו הירוק, אנחנו מדברים על סובלנות בחברה הישראלית, על חינוך לדמוקרטיה. חלק משרי החינוך מתערבים בתוכנית הלימודים, הם מוציאים, מכניסים סופרים ומשוררים ערבים, אני צודקת או לא צודקת? מכניסים ומוציאים אותם. זה אחד החולאים שלנו, בהיעדר יציבות שלטונית, והיעדר מדיניות לטווח ארוך. גם בממשלה וגם במסגרת השרים המשרדים השונים. אבל אני אומרת, את הנושא של הדמוקרטיה והסובלנות צריך להרחיב. אנחנו מדברים על חברה שהיא חסרת סובלנות, שהיא אלימה. וזה לא רק ביחסים בין יהודים וערבים. אני חושבת שהרב תרבותיות הזו מקיפה קבוצות נוספות באוכלוסייה, עולים ותיקים, שם, גם שם אנחנו מזהים מוקדים של חוסר סובלנות, אפילו בקרב העולים בינם לבין עצמם. מי פתוח יותר? ולכן השיח צריך להיות שיח רחב. האוכלוסייה הערבית פתוחה יותר לנושא של מפגשים וסובלנות מאשר האוכלוסייה היהודית. האוכלוסייה הערבית כן פתוחה יותר. האוכלוסייה היהודית ביפו או שאתה בודק את זה? בכלל בארץ, בכלל בארץ. כי אני פתוח, אני לומד באוניברסיטה העברית, אני לומד את השפה העברית, אני מכיר יותר את התרבות העברית. הצד השני לא מכיר, הצד השני פוחד, חושש, המון סטריאוטיפים. ואני אומר, את זה צריך לשנות, כי אפשר לשנות את זה. עכשיו אני אומר פעם, אני מאמין בכלל, אפילו אני מקצין, אני אומר עוד פעם, שאני חושב ששלום בין ישראל באמת לפלסטינים וישראל למדינות ערב, אפילו מתחיל כאן בתוך החברה הישראלית. ואם נהיה חברה יותר סובלנית, יותר מקבלת אחד לשני, אפשר להשפיע גם על החוץ. נראה לי שבעניין הזה אפשר להתווכח איתך. איברהים אבו-שינדי, חברת הכנסת אורית זוארץ, תודה רבה לשניכם שבאתם אלינו. אנחנו מכאן עוברים ישר למליאת הכנסת הסובלנית ביותר. אז שיהיה לכם יום טוב ולהתראות.